אף אחד לא דיבר על זה במשך שנים, כולנו שתקו, עד שמישהי מבחוץ אמרה תפנה את הגופה מהחדר שלך. שמחתי שהיא סוף סוף אמרה את זה, עכשיו אוכל להיות מי שאני ולא אני של פעם מזמן. אתה זוכר בכלל מי אתה? מעשן המון כדי לשכוח את זה, וכל אחר אמר חלק הוא זוכר, השכל שלו חזק מדי, מבליח דרך ענני השן. רציתי כל כך לשתף אותה, לתת מקום לחדש, הרי אני כבר אבא לילדים עכשיו, חייב לסלק את הגופה שנשארה לי בחדר. ואז הנשמה משנה צורה, ממהרת למלא את הריק שבבור. שמחתי שהיא סוף סוף אמרה את זה, עכשיו אוכל להיות מי שאני ולא אני של פעם מזמן. רציתי כל כך לשתף אותה, לתת מקום עכשיו, חייב לסלק את הגופה שנשארה לי דיבר על זה במשך שנים, כולם שתקו.